לכולם, אני שמחה להיות כאן. שמי אורלי, ואני כבר יותר מ-25 שנה בענף הקפה בישראל. אני עוסקת בתחום מחירות ופיתוח שוק של מותגי קפה, ועובדת עם חנויות מתמחות, משווקים ואנשי מקצוע מכל הסוגים. אני מאמינה שקפה הוא לא רק מוצר, הוא מסע. כיום בהיותי חלק מקבוצת המילטון, אני גאה לייצג מגוון רחב של מותגים מובילים, ביניהם מליטה וגאג'יה. אז בעצם כשאנחנו מדברים על ועידת הקפה הראשונה מסוגה, עם קהל שמבין קפה, חי קפה ושואל שאלות, הטיימינג של ההשקה הזו פשוט מדויק. אני נרגשת להציג בפניכם לראשונה בישראל את מכונת הקפה שנולדה לאנשים שלא מוכנים להתפשר על הקפה שלהם בבית. Controlling the power, living your race with freedom. Creating a symphony, touching the right chords. Making an experience tangible, taking it to the next level. Expressing your talent with precise gestures and creativity. Technology, design, and performance. That's what you deserve. Gaggia Classic GT. Guide your journey. Get on track. גאג'יה GT נבנתה בעצם לחובבי קפה מקצוענים, ובעיקר עבור הבריסטה הביתי שרוצה שליטה אמיתית. היא לוקחת את הקלאסיק המסורתית והמוכרת לנו למקום אחר, עם יותר דיוק, יותר שליטה, ובעיקר יותר כבוד למי שמכין את הקפה. כדי להבין למה ה-GT שונה באמת, צריך להבין איך גאג'יה חושבת על קפה. מאז 1938, גאג'יה מובילה את מהפכת האספרסו עם חדשנות איטלקית פורצת דרך, וממציאה את מכונות האספרסו המקצועיות הראשונות, על ידי שימוש בלחץ מים גבוה במקום בקיטור, וזה להפקת קפה עם קרמה עשירה. ב-1948 נולד המותג שהביא את חוויית הקפה המקצועית אל הבית, ומאז האגדה ממשיכה עד היום. גאג'יה יצרה ב-GT DNA חדש שעושה בעצם את כל ההבדל, תוך כדי הקפדה על העיצוב האיקוני והחומרים האיכותיים כמו תמיד. מי שעובד עם מכונה יודע, התחושה של מתכת, של משקל, של גימור, זה חלק מהביטחון שלך בכל שוט. כדי להראות איך זה בא לידי ביטול בפועל, אני רוצה להזמין את בן חמי, מדריך בריסטות ויועץ קפה מקצועי, שיקח אתכם רגע פנימה אל הטכנולוגיה שמאחורי החוויה. אוקיי, ערב טוב, מה שלומכם? מכיר? קוראים לי בן, חלקכם מכירים אותי בתור בני אנד קופי באינסטגרם. אני מדריך בריסטות ויועץ קפה לעסקים מתמחים. חלקכם יכולים גם להכיר אותי בתור מנהל אולמות תצוגה לשעבר של מכונות קפה. מכרתי לאלפי אנשים את מכונות הקפה ביתיות שלהם. מכונות קפה ביתיות זה סגמנט מאוד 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 מעניין. בשנים האחרונות הוא התפתח בצורה יפהפייה. ובאמת אנחנו מדברים פה על סגמנט שמתחלק להרבה אנשים שרוצים להגיע לתוצאות שהן טובות כמו בתי קפה, אפילו יותר טובות מבתי קפה, בבית, עם תשומת לב נכונה לפרטים. אנחנו עושים את זה עם כמה סוגים שונים של פרמטרים, כמה סוגים שונים של דברים. אנחנו יכולים לחלק גם את כל מכונות הקפה ביתיות לשלוש קטגוריות עיקריות, שזה דוודים יחידים, דוד מחליף חום ודוד כפול. לגאג'יה הייתה את הגאג'יה קלאסיק המטורפת, שבעצם לקחה את השוק של הדוודים היחידים והפכה אותו למשהו יפהפה, וגם הפכה לסמל קלט מבחינת השדרוגים, והפכה לפלטפורמת מודיפיקציה מאוד מגניבה, ויצרה סביבה באמת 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 תרבות
של צרכנות מאוד מעניינת. גאדג'יה זה לא משהו שחדש בארץ, באמת עכשיו נלקחו על ידי קבוצת המילטון, ובאותו הזמן שזה קרה, אנחנו קיבלנו את הגאדג'יה קלאסיק GT, שזה כל מה שאנחנו מכירים מהגאדג'יה קלאסיק הרגילה, על סטרואידים, מפייפיה. חלק מהדברים שחשובים לנו במכונות קפה ביתיות, זה באמת עניין של יציבות טרמית, עניין של חזרתיות של שוטים, אנחנו רוצים להגיע למצב שהקפה יוצא כמה שיותר עקבי אחד אחרי השני. זה קורה לנו במכונות דוד יחיד, היא באמת עם הדוד אחד, מחליף חום בדרך כלל לא עושה את זה בצורה טובה, ודוודים כפולים זו קטגוריה שנותנת לי את ההתאמצות הכי טובה לזה. דוודים כפולים עד לאחרונה הייתה קטגוריה מאוד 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 מסורבלת וגדולה, מכונות גם מאוד יקרות, גם עם דוודים ענקיים, כן, שמטרה שלהם זה לדמות עבודה של בתי קפה, ורק לאחרונה באמת מכונות כמו הגאדג'יה קלאסיק GT נכנסו לשוק, ואז קיבלנו גם את הגאדג'יה קלאסיק GT. כמה דברים שמפרידים באופן דרסטי את הקלאסיק GT מאשר המכונות האחרות בשוק. א' כל, הפיצ'ר האהוב עליי, זה שהעובדה שסוף סוף קיבלנו מכונה ווליומטרית בטווח תקציבים הזה, כן? יש לנו פה מכונה שיכולה לשחזר שוטים על פי מדידה של המשאבה, זה לא לפי שניות, זה לא לפי שום דבר אחר, זה אשכרה ווליומטרי כמו שאנחנו רגילים אליו בבתי קפה, זה יפה. אני רואה פה הרבה אנשים בקהל שהם חלק מהאסכולה של האספרסו המודרני, שאנחנו לאט לאט יושבים ומתרחקים מה9 בר של הלחץ, וזה נהדר כי במכונה הזו יש לנו OPV, Over Pressure Valve, שאנחנו יכולים לשחק איתו באופן מאוד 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 נגיש, כן? מעבר לזה, אנחנו מקבלים פה גם מכונה שיש לה pre-infusion, כן? ההנהון שלי לא היה מספיק ברור, אז אני מבקש להעביר שקף. שקף? נהדר, פנטסטי. אז OPV דיברנו על זה, אנחנו יכולים לשחק פה עם הלחצים, אני יכול להגיע למצבים שבאמת האספרסו יוצא מאוד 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 שונה, אני יכול להגיע לאספרסו מודרני, טעמים הרבה יותר רגולים, הרבה יותר מתקתקים, פחות ה9 בר האגרסיבי, וגם אם יש לנו משוגעים בקהל שרוצים לעבור את ה9 בר, יש לכם את האופציה לעשות את זה. התכנות הווליומטרי שדיברתי עליו, ומד לחץ אנלוגי, שזה פנומנלי, וזה משהו שאנחנו רוצים לשער ולשמר אותו מהתחום של מכונות קפה הביתיות. שקף? נהדר. קדם חליטה, pre-infusion, זה משהו שאנחנו תמיד היה לנו בעייתיות איתו בשוק המכונות הקפה הביתיות, כי רוב מכונות הקפה הביתיות אין להם משאבה רוטורית ואין להם חיבור ישיר למים. אם אנחנו נדבר פה על קדם חליטה אמיתי, זה קדם חליטה שיושב באזור 4 בר ולא 2 בר, שאנחנו קוראים לזה pre-wetting. פה יש לנו קדם חליטה אמיתי, שגם נותן לי את האופציה לשחק עם לפי שניות, באמת לתכנת את הקדם חליטה באופן מדויק יותר, אבל משהו אפילו יותר מרגש, זה שהמכונה הזו מגיעה עם פריסטים לקפה בקליעה בינונית, קפה בקליעה בהירה וקפה בקליעה קאה. אז גם אם אני לא יודע בדיוק לתכנת את הכמות שניות הנכונה בשבילי, אני אוכל להגיד שהנורדיק רוסט שלי יקבל את הקפה הקליעה בהירה, והפחם האיטלקי שלי יקבל את הקדם חליטה הקאה יותר. כל הדברים האלו באמת נותנים לי מעבר לשליטה, שזה משהו שאנחנו כבר התקדמנו מעבר אליו, בתחום של מכונות קפה ביתיות, כבר יש המון מכונות קפה ביתיות שנותנות שליטה, כמובן שהקלאסיק GT מדהימה בזה, חזרתיות. שקף? נהדר. דוד חימום כפול. דוד כפול זה משהו שנותן לי את האופציה לעבוד גם באספרסו וגם בקצפה בלי לחכות בין לבין, אבל גם בניגוד למחליפי חום, בלי לפגוע אחד בשני. מה שהרבה יצרנים עושים כשהם רוצים לייצר מכונה שאני יכול לעשות גם אספרסו וגם הקצפה בו זמנית בלי לפגוע בחליטה עצמה, פשוט לעשות את זה בו זמנית, אני משתמש בדוד קיטור שפועל לטמפרטורות יותר גבוהות, ואז מזרים דרכו מים קרים מהמכל, מעביר אותם שיתחממו מהדוד של ההקצפה, ואני אקבל מים רותחים בראש, וזה מה שנותן לי את האספרסו. זה נהדר, אבל המים שיוצאים לי לראש מאוד לא עקבי את הטמפרטורה שלהם. אז אנחנו עוקפים את זה בעצם עם דוודים כפולים. הקיבולת של הדוד קפה זה 0.1 ליטר, והדוד קיטור זה 0.9. זה נהדר לנו. כי זה הרבה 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 יותר קטן מאשר רוב מכונות קפה הביתיות מבחינת הדוודים הכפולים, וזה אומר שיש לי גם חימום יותר מהיר, אבל גם יש לי רספונסיביות יותר טובה של גופי החימום. עכשיו, הרספונסיביות הזו לא שווה כלום אם אין לי דרך לשלוט באופן טוב על הרספונסיביות הזו. מה שהרבה אנשים פעם היו עובדים עם תרמוסטטים, עכשיו אנחנו עובדים עם PID, כן? Proportional Integral Drive. בעצם רכיב בקר טמפרטורה, שעובד בצורה הרבה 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 יותר נכונה, ובעצם צופה את העליות וירידות של הטמפרטורה בדוודים, בשביל לקבל את טמפרטורה יותר יציבה.
פעם באמת היינו צריכים לעבוד עם דוודים ענקיים בשביל לקבל יציבות. שבאחוזים של המים שיוצאים החמים לאספרסו והאחוזים של המים הקרים שנכנסים למכל בשביל למלא את זה מחדש, אני אצטרך שיהיה לי דוד עם מספיק נפח. ה-PID והגמישות של הדוד החדש של הגאדג'ה וגם החומר שהוא הרבה יותר גמיש טרמית, אני מקבל פה יציבות טרמית די יפהפייה. יכול להיות שאתם ראיתם את יותם בחוץ, מכין לנו קפה מהגאדג'ה GT, ואפשר לעבוד איתה. אפשר לעבוד איתה, אפשר להריץ איתה, היא לא יותר מדי מתעייפת. זה לא משהו שקיים כל כך הרבה. וזה משהו שאני מאוד שמח שהם שמרו מהגאדג'ה קלאסיק הרגילה. שירות הדוד קטן, גמיש ואיכותי. שקף? תודה רבה. דיברתי בדיוק על זה, פנומנלי. שקף? נהדר. OPV, דיברנו עליו שזה נהדר. אני רוצה לדבר גם טיפה על העניין של הקרנת חום. ואני אעשה את זה עם עוד שקף. תודה רבה. כשאני מעביר מים דרך האספרסו שלי, בדרך הקפה, אם משהו יקרר את המערכת הזו, באותו רגע שזה קורה, אני מקבל טעמים חמוצים מיד. אני מקבל בעצם under extraction, לא משנה מה אני אעשה. אם העדית תהיה קרה, אני מאבד טמפרטורה, אני דה פקטו מוריד את טמפרטורת החליטה שלי. כמה דרכים שמכונות יכולות לעקוף את זה, זה בעצם אם להקרין חום מהדוודים כלפי חוץ ולקבל מצב שכל הראש וכל העדית מתחממים בצורה די אחידה ביחד עם הדוד. הרבה מאוד מהמכונות שאנחנו מכירים לוקח לעובדות בטכנולוגיה שקוראים לה E61, שבעצם יש לי כזה כמו גוש מתכת, פליז שיוצא מהגוף עצמו, עוברים דרך זה מים חמים, זה מתחמם ואני מקבל מתישהו ראש חם. זה נהדר אם אתם אוהבים לקבל כוויות ממתכת חשופה, ואם אתם אוהבים לחכות חצי שעה בבוקר שהכוס קפה שלכם תתחמם. אני לא. לכן, כשאנחנו מדברים פה על חימום מהיר, אבל גם יציב, אנחנו צריכים לפתור את הבעיה הזו בצורה טיפה אחרת. אנחנו עושים את זה עם אוברשוט. אנחנו לא מגיעים לטמפרטורה הנכונה ונשארים שם, אנחנו מגיעים לטמפרטורה שעולה מעל, כמו שאתם רואים בגרף השמאלי, ואנחנו בעצם מקבלים מצב שהמכונה כבר מוכנה ומקרינה חום החוצה, ומקבלת את החום הנכון לאספרסו, והרבה יותר מהר, תוך 4 דקות בעצם, בשביל לקבל את הכוס אספרסו הראשונה, ועוד כ6 דקות בשביל להגיע למצב של הקצפה. זה מאוד מהיר ביחס למה שאנחנו מדברים עליו, זה נהדר, אבל, וזה החלק שאני מאוד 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 אוהב במכונה הזו, אתם לא צריכים את זה, כי יש לה טיימר שאפשר להדליק אותה מראש בבוקר לפני שאתם קמים. אתם קמים ב7, היא תקום ב6:30, מוכנה בדיוק לאספרסו שלכם. זה משהו שכל הדברים שתיארתי פה, OPV, העניין של הזמנים, כל הדברים האלו, זה לא היה משהו שהיה קיים במכונות בטווח מחיר כזה עד לא מזמן. זה בשורה אדירה של לקחת דברים שכבר קיימים בשוק הקפה, פשוט לתמצת אותם לאריזה שא' כל יפהפייה, כן, האיטלקים יודעים מה הם עושים, אבל מעבר לזה פשוט הוליסטית מוצר מאוד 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 נוח ואחיד לבית. שקף? נהדר. פה יש לנו טיפה יותר את המפרט הטכני שלה, שבאמת זה מפרט טכני נהדר. הדבר שאני הכי אוהב ששודרג פה מאשר הקלאסיק, מעבר לכל הדברים האחרים שדיברתי פה, אני מאוד עקבי במה שאני אומר, מוט ההקצפה, שאני יכול לשחק איתו ולעבור איתו 360 מעלות, מחבר כדורי, כמו בית קפה, סוף סוף, זה משהו שיכולים לעשות, אנחנו 2026, נהדר. אני אתן עכשיו כמה דקות לכמה שאלות, אם יש לכם לגבי המכונה הזו, או לגבי כל דבר אחר שקשור לגאדג'ה בכללי. בבקשה. כן. לא, אין לה הזנת מים ישירה, יש לה... כן. חד משמעית, נכון. יש, כן. חד משמעית, זה נכון. על חיבור ישיר למים? לא, החיבור, כי לא משנה אם זה חיבור ישיר או... אוקיי. נכון, חיבור ישיר אפקטיבי בדבר אחד, וזה שמצאנו אותו הבדל, במה שקוראים לו Brain Fusion Native. כן. אם אני עכשיו בעצם עובד עם לחץ קו של 2 בר, ואני עובד עם מכונות שאני יכול בעצם לפתוח את החסימה של הקו מים ולא להפעיל את המשאבה, אני מקבל Brain Fusion הרבה יותר עקבי, שזה מה שבעצם בנינו סביבו את תרבות בתי הקפה שלנו. כחלק, הרבה מאוד מהמכונות בנויות עם Brain Fusion כזה והרטבה כזו, וזה פרופיל טעם שאנחנו מכירים ואוהבים.
ומכונות ביתיות, מכונות עם משאבות ויברציוניות ובלי חיבור ישיר למים, צריכות לדמות את זה איכשהו. כן, בבקשה. בבקשה. נכון. אוקיי. אוקיי. אוקיי, זה מרגיש לי כמו וואחד תיבת פנדורה שאני לא מסכים מספיק לדבר עליה. אבל, אוקיי, בסדר גמור, נהדר. כמה הכל הטוב הזה עולה? זה יהיה בשקף אחרי זה. אבל אני אוהב את ההתלהבות שלך, כן? יש סולק בחוץ, אפשר להעביר ישר, ואת מקבלת אחד כזה הביתה. לחלוטין, כן. עוד שאלות, בתקווה לכאלה שהכניסו עוד כסף לקבוצת המילטון. כן. מה ההנחה? זה גם יהיה בשקף הבא. פנומנלי, אני אוהב את השאלות האלה. יש עוד מישהו? הרוחב, נהדר, אני לא זוכר. רוחב, אורלי? רוחב של המכונה? אנחנו יודעים בשלוף? יש לנו את המכונה בחוץ, הכי טוב, אפשר לעשות את הטריק הזה, שהייתי בעולם תצוגה, תמיד היה איזה מישהו אחד שמגיע, ועם הידיים עושה ככה. כן, ואז רואה בדיוק את הרוחב של המכונה, ואני תמיד מגיע אליו ואני אומר לו, אתה בטוח שאותו רוחב יהיה לך שאתה מגיע הביתה? והתשובה היא לא, בחיים לא. כן, בבקשה. בערך באותה פשטות שאתה יכול להיכנס לכל רכב ידני, במידה ויש לך רישיון ידני, ולנהוג. תמיד שואלים אותי את השאלה הזו לגבי פשטות של מכונות ותפעול של מכונות. הרבה אנשים אומרים כמה המכונה הזו פשוטה לתפעול, כמה המכונה הזו קלה לתפעול ביחס למכונות אחרות. וברגע שלומדים מכונה אחת, בעיקרון אתה יודע את הבסיס של כולם. מכונות כמו הגאדג'ט GT, באמת עם הדוד כפול, היתרון הכי גדול שלהם זה לחץ הקצפה עקבי, לכן בניגוד לדוד יחיד לצורך העניין, אין לך זרם אדיר של מים שיוצא בפנים ומדלל לך את החלב. אז בעיקרון הזה, זה יחסית הרבה יותר קל להקציף. אני מניח שהשאלה שלך מדברת לא על לאטה-ארט, אלא אשר יכולת הקצפה ללאטה-ארט. כן. כן. יפה. זה לגמרי תלוי בך. הכלים קיימים, והמכונה הזו לחלוטין קיימת ואפשרית לעבוד איתה בצורה טובה. דוד כפול בכללי זו קטגוריה שאני כמעט, אני לא נתקלתי, עבדתי כמעט עם כל דוד כפול שקיים בשוק, לא נתקלתי בדוד כפול שהיה קשה להקציף איתו, כן? נתקלתי בדברים כפולים שהם היו טובים מדי, והרבה מאוד מהאנשים שקנו אותם והביאו אותי לדרכת קפה, בעצם הקציפו עליהם וכזה, טוב, תוך 4 שניות יש לי חלב, אין לי מושג מה אני אמור לעשות עם זה. זה לא המצב פה, כן? המכונה הזו מאוד עוצמתית, אבל היא לא כל כך עוצמתית שזה יהיה בלתי אפשרי למשתמשים מתחילים. שנהדר שאתה שואל אותי, כי זה מביא אותי לרכבת מחשבה אחרת של מסקנה שרציתי לדבר עליה במכונה הזו, זה מכונה שהיא מספיק נגישה להתחלה, בשביל שזה יהיה לא מאיים והגיוני לקחת אותה, אבל זו מכונה שתגדל איתכם. זו לא מכונה שאתם תישארו איתה ותהיו כזה, אוקיי, זה דוד יחיד קלאסי, סטנדרטי, מתי שאני רוצה לעבור לקליות יותר בהירות, מתי שאני רוצה לעבור להקצפות טיפה יותר רגרסיביות, אני אצטרך לעבור מכונה. זה לא המצב. יהיו הרבה מאוד אנשים בארץ, ובכללי בשוק של מכונות קפה ביתיות, שהתייחסו למכונה הזו ובצדק כמכונת אנד גיים. ואני לחלוטין רואה את זה להרבה מאוד לקוחות. כן? שאלות? עוד משהו? בבקשה? אתה לא יודעת, אתה קפה שושנה, בבקשה. נהדר. יס, זה עמוד אינסטגרם מדהים, תעקבו אחריו. יפה מאוד, נהדר. אם יהיו בעיות באמת מבחינת הקצפה, זה תמיד אני ארצה שזה בעיות כלפי מעלה, שהמכונה תהיה טיפה חזקה מדי, ואז אני אוכל להחליש אותה. אם היא חלשה מדי, אין לי מה לעשות עם זה. זה לחלוטין לא המצב שלי פה. ראיתי עוד יד מתרוממת? כן, בבקשה. תרביץ. גרידי. וואה. אוקיי.
פנומנלי. אני אתחיל עם תשובה לשאלה השנייה, שאין לי תשובה. זה אני צריך, we will check and go back to you about this. אני מניח שבמגע עם המים, אבל אנחנו נגיע לזה בהמשך. לגבי מכונות מתחרות, יפה מאוד שאתה שואל אותי בזמן שיש לי כאן 3 מוקדים של קבוצת המילטון שמסתכלים עליי ובוחנים כל מילה, כן? אבל אני אנסה להישאר כמה שיותר דיפלומטי ושוויצרי על הדרך בזמן שאני עונה. אני אתחיל ואני אגיד שלי בבית יש את הלילית אליזבת, שאני הייתי מייחס אותה בתור המכונה הישירה מבחינת תחרות עליה. ואני כן אגיד שבאופן אובייקטיבי הגאדג'ט GT היא מכונה יותר טובה. כמה סיבות לזה. אליזבת זה 300 מיליליטר לאספרסו ו-600 מיליליטר על הקצפה. הקצפה של הגאדג'ט היא יותר טובה, ובזמן שהלילית לשניהם עם PID, יציבות טמפרטורה באספרסו זה משהו שנצטרך לבדוק. כן? הגאדג'ט ווליומטרית, שאני יכול לעצור את השוט לפי ווליום, יש לו פרי-אינפיוז'ן מתוכנת מראש, אני יכול לעשות את זה גם באליזבת, אבל בגאדג'ט טיפה פחות, ואני חייב להגיד שאני לקחתי את הלילית אליזבת הביתה למרות איך שהיא נראית, ולא בגלל איך שהיא נראית. וזה משהו שהגאדג'ט GT, אני לא חושב שזו בעיה שתקרה בה. אני כן אגיד שאני מאוד מאוד אוהב את המותג הזה, אני נהדר עם כל המותגים, אבל הגאדג'ט קלאסיק GT באמת מבחינת איכות הקפה שלה, היא up there מבחינת ה-value for money של דברים כפולים ששם. אני אפתח שנייה סוגריים ואני אדבר על הדברים כפולים כרגע שיש בשוק. אני מחריג לחלוטין את כל אלה שעולים את ה-10,000 שקל ומעלה עם ראשי מ-61, כי זה בעצם קטגוריה של מכונות קצה. שהגאדג'ט GT מתחרה בהם באופן יפה, כן? אבל אני לא רואה שהלקוח שיקנה את הגאדג'ט GT בהכרח יסתכל גם על ה-ECM סינכרוניקה 2 שעולה 15,000 או ומעלה. יש לנו את הלילית אליזבת, יש לנו את הגאדג'ט קלאסיק GT ויש לנו את הפרופיטק מוב שעולה מעט יותר מאשר קלאסיק GT. הפרופיטק מוב דברים מעט יותר גדולים, עדיין לא גדולים מבחינת הקצפה כמו הגאדג'ט GT, ואם אני אקח את הפרופיטק מוב, אני אקח אותה למרות איך שהיא נראית ולא בגלל איך שהיא נראית. בניגוד לגאדג'ט קלאסיק GT. אוקיי, עוד שאלה? בבקשה. אני אשב. כן, כן. נכון. כן. לא צוחק בכלל. אני אתן לך מטאפורה נהדרת. אני הייתי רוכב אופנועי ספורט. ולפני 2 בזמן שאני רוכב על האופנוע, המנוע שלו התפוצץ. והייתי צריך למכור אותו לחלקים. אחר מכן קניתי רכב חשמלי. האם אני עדיין מגיע לאותו מקום שאני רוצה להגיע אליו, על רכב חשמלי כמו על אופנוע ספורט? חד משמעית כן. האם אני נהנה מזה? כיף לי באותה צורה? זה איכות חוויית משתמש באותה צורה וזה משפיע לי לחיים באותה צורה? חד משמעית לא. מכונת קפה אוטומטית תייצר לך כוס קפה, שהיא אכן, אם אתה תבקש מבן אדם לתאר לך כוס קפה, זה יענה לך על כל השאלות. יש לך חלק חום, חלק בהיר וזה עושה לך קפאין. מדהים, לחלוטין. זה מבחינת הנוחות של ההכנה אין התחרות, אבל מבחינת איכות הקפה של הטעם, אתה מסכים איתי שהכוס קפה שתייצר בבית לא תתקרב ללהחליף כוס קפה של בית קפה. הגאדג'ט GT, או בכללי כל מכונת דוד, או מכונה שהיא יותר מוכוונת מכונות קפה ידניות, תייצר לך כוס שתתחרה בבית קפה. זה הפואנטה. מבחינת אחוזי מיצוי, שאחוזי מיצוי של הקפה, אתה לא מגיע לאחוזי מיצוי באף צורה במכונה אוטומטית כמו מכונה ידנית. מכונה אוטומטית עובדת עם גוף חימום מיידי, זה לא דוד, זה לא צובר מסה טרמית, זה עובד עם חלקי פלסטיק ולא מתכת, שוב לא צובר מסה טרמית, החליטה קורית בפחות לחץ, בפחות טמפרטורה, אתה לא מקבל כוס קפה מלאה, סמיכה, לעיסה, מאוזנת מבחינת טעמים כמו שאתה תקבל, אי פעם במכונה ידנית. אז כן, אני יכול לנסוע לעבודה על רכב חשמלי, ואני מקלל את היום שעשיתי את זה, אני מתגעגע לאופנוע שלי, מאוד, וזה יקרה, אני אחזור אליו יום אחד,
אבל כן, כי זה בסופו של דבר, יש אנשים שיותר מתאים להם רכב חשמלי ויש אנשים שיותר מתאים להם אופנוע, וזה בסדר גמור, ובגלל זה מייצרים גם אופנועים וגם רכבים חשמליים. אבל עד שלא עלית על אופנוע, עד שלא תנסה את זה, אני לא חושב שאתה מיצית את כל הספקטרום של מה זה יכול להיות קפה בבית. כן. אם יש לנו זמן לשאלה אחת אחרונה? אין לנו זמן לשאלה אחת אחרונה. אני מתנצל מאוד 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 מאוד, אני מרגיש רע. אורלי, בבקשה. אני שמח. תודה רבה לכם. אתם מתוקים. תודה רבה לבן. אז כל מה ששמעתם וכל מה שראיתם זה בעצם לא כדי להרשים, זה כדי לאפשר. זה כדי לאפשר לכם לדייק יותר, לשלוט יותר, ואת החופש למי שמכין את הקפה שלו כל יום. אני רוצה לתת לכם הזדמנות, אנחנו רוצים לתת לכם הזדמנות מיוחדת היום למשתתפי ועידת הקפה במחיר השקה מיוחד, פלוס מתנה, מכונת הקפה קלאסיק GT עם מטחנת MDF 55 של גאג'יה, במחיר מיוחד היום ועד סיום החודש, ב-9,590 כל הסט במקום 10,290. אז מי שמרגיש שזה הכלי הנכון בשבילו, מוזמן פשוט לגשת, המכונה כאן נמצאת, יכול לגעת, לנסות, להרגיש, ופשוט get on track, כי זה בעצם הגאג'יה GT. תודה רבה לכם. ערב טוב.